ילד מפורסם משמש דוגמה לקח תלולה בין מסלול של האומה הוא טוען שהוא רואה את העולם אחרת מנקודת ראות מוזרת מראות פתאום יפים הוא מתעופף גבוה כולם מתעופפים סמים הוא לא יודע תמיד מבלפים מה הוא רואה שם? מה הוא מרגיש? כרוך בגלולות כמו בקורי הכביש למה הוא נרדם? הוא לא נרדם, הוא סתם אדיש ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה ילד של מריחואנה ושאיפון חשיש הוא ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה ילד של מריחואנה ושאיפון חשיש לקח אתמול בצהריים בין הארוחות מוזיקה של קצב להוסיף לאווירה לקח תלולה מסלול אותה זור לו גם סתירה הוא לא חושש שהעיתונים כותבים זה רע זה רע אור אחד אדום נכנס לו לעיניים הוא מטושטש לגמרי באור כחול הוא כבר לא יכול לחשוב הוא כבר לא יכול רק שיתעורר בבוקר וישכח הכל מה הוא רואה שם? מה הוא מרגיש? קרוב בגלולות כמו בקורי הכביש למה הוא נרדם? הוא לא נרדם, הוא סתם אדיש ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה ילד של מריחואנה ושאיפות חשיש ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה ושאיפות חשיש. ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה ושאיפות חשיש. ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה ושאיפות חשיש. ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה ושאיפות חשיש. ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה ושאיפות חשיש. ילד של מריחואנה, ילד של מריחואנה.